أنا عزيز العطوري كفر العراكيب. أنا ولدتي بو بكفر هذا، جدلتي تحتنتي إبيتي يلديم لعالم بكفر العراكيب. מתוך 573 נפשות לא היה לנו מובטל אחד, כולם עובדים וכולם עובדי חקלאות. היה לנו 4,500 עץ לכל הכפר, והיינו מייצרים שמן זית, ליטר וחצי יצא לנו ממוצע ב-2009 לכל עץ, זה הרבה כסף. אחרי שהרסו את הכפר הזה ב-27 ל-7, 2010, כל הדברים האלו התאדו ונהפך הרוב המוחלט של האנשים למובטלים. ועכשיו במדיה ישראלית אומרים לך, הערבים, הבדואים בנגב הם אחוז האבטלה הכי גבוה. ריבונו של העולם, מה זה, איפה המדיה? אז מי נתן להם להיות מובטלים? זה לא מקובל על הדעת שאני הבדואי קונה חלב גמלים מחוות הגמלים. מצד אחד, לוקחים לי את התרבות שלי, הורגים את התרבות שלי, מחרימים את הכבשים שלי, מחרימים את העזים שלי, מחרימים את הגמלים שלי, ואיפה לוקחים את זה? לחוות הגמלים. מייצרים חלב גמלים ומוכרים את זה לבדואים, ולומדים מהתרבות שלי ועושים עסקים מהתרבות שלי ליהודי הזה הגזען. תאר לעצמך, אני הבדואי, אני ערבי, אני הפלסטיני שגר בדרום, אני אוכל את זה, את המלוכיה. היהודים לא אוכלים את המלוכיה. היום זורעים את המלוכיה הזאת באזורים חקלאיים של יהודים. מי זורע את המלוכיה? הבדואי. מי אוסף את המלוכיה? הבדואי. מי, לאן מוכרים את המלוכיה הזאת? לבדואי. לפני 2010, הבן שלי זכה להשתמש עם האינטרנט ועם הלפטופ. היום אין לו לפטופ. היום הוא לא משתמש עם האינטרנט, אין לו מחשב נייד. אבל לפני 6 שנים כאחורה, היה לו נייד. למה? לאבא שלו היה פרנסה ועבודה ויכול לספק לו את כל הדברים. 2010 היה לו ספרייה כמו כל ילד נורמלי. והיה עושה שעורי בית. היום הוא עושה שעורי בית פה בשק. אני משלם פה מחיר כבד מאוד על הזהות שלי ועל הזכות שלי ועל אדמה שלי, אבל אני מרגיש בפנים נוח. אני מרגיש שאני בן אדם חי. אני לא יסכים לכל הדברים שהם עושים. אני לא אסכים שאני אתגרש מהאדמות שלי. אני אשאר פה.